עקמת בקרב מבוגרים היא עיוות תלת-מימדי של עמוד השדרה, ויכולה להוות בעיה קוסמטית, לגרום לכאבים, ובמקרי קיצון עלולה לגרום לבעיות תפקודיות קשות ולשיתוק. הטיפול העיקרי בעקמת הוא שיקומי, אולם יש מצבים המחייבים פנייה להליך ניתוחי מסובך. על הגורמים לעקמת ודרכי הטיפול בה, בסרטון הבא. יציבה תקינה מתאפיינת במצב בו הראש נמצא מעל הכתפיים, הכתפיים נמצאות מעל האגן, והאגן נמצא מעל כפות הרגליים. עקמת הינה עיוות במבנה של עמוד השדרה. עקמת במבוגרים נגרמת משתי סיבות עיקריות. האחת הינה אנשים שסבלו מעקמת בגיל צעיר ופיתחו שינויי שחיקה של עמוד השדרה ולכן פונים לרופא. הקבוצה השנייה היא אנשים שלא סבלו מעקמת בגיל הצעיר, פיתחו אותה בגיל המבוגר ופונים לרופא בגלל שינויי השחיקה הנלווים לעקמת. מרבית הפציינטים לא יודעים שיש להם עקמת, הם מתלוננים על כאבים, כאבים בגב, כאבים עקרוניים לרגליים, מגבלות עמידה, מגבלות הליכה או מגבלות תפקודיות אחרות. הרופא בודק את המטופל ללא בגדים עליונים ומתרשם מהיציבה שלו. פציינטים הסובלים מעקמת משתמשים במנגנוני פיצוי על מנת לשמור על היציבה שלהם. הם זוקפים את הגב, מיישרים את מפרקי הירכיים ולעיתים מכופפים את הברכיים. אולם, לעיתים מנגנוני הפיצוי האלה מתעייפים, ואז מול עינינו אנו צופים בפציינט שעומד ישר ופתאום מתחיל להתכופף קדימה וקורס לצד מסוים ומתלונן על כאבים. כדי להבין טוב יותר מה קורה בתוך העקמת, אנו שולחים את המטופל לבצע צילומים, בדיקות CT, בדיקות MRI, ולאחר שצפינו בהם אנו מבינים היכן התפתחה העקמת, היכן קיימים כשלים ביציבות עמוד השדרה, והיכן קיים לחץ על הרקמה העצבית. הטיפול בעקמת נחלק לארבע קבוצות עיקריות. הקבוצה האחת הינה טיפולים שיקומיים, שנועדו לחזק את השרירים השומרים על היציבה, ולאפשר לאותו פציינט להתמודד עם העקמת. הקבוצה השנייה הינה עזרים כגון חגורות, מכוחים, והגבהה של נעל כדי להביא את הכתפיים מעל האגן ואת האגן מעל כפות הרגליים. הקבוצה השלישית הינה טיפולים במרפאת הכאב, על מנת לתת תרופות וזריקות ולאפשר למטופל רמת כאב נמוכה יותר, והתמדה בתרגילי היציבה כדי להביא אותו למקום תפקודי טוב יותר. קבוצה קטנה של המטופלים נזקקת לטיפול ניתוחי. הניתוח הינו ניתוח ארוך, מדמם ומסובך. אחוזי הסיבוכים בניתוחי עקמת יכולים להגיע לכ-50%. ואין זה נדיר למצוא את עצמנו חוזרים לחדר הניתוח על מנת לבצע שיפוצים כדי להבטיח את התוצאה של הניתוח. לסיכום, עקמת במבוגרים הינה הפרעת יציבה המתבטאת בכאבים ומגבלות תפקודיות. הרפואה המודרנית יודעת להחזיר את מרבית המטופלים לדרגת כאב נסבלת ולדרגת תפקודית טובה יותר באמצעים שיקומיים ואחרים. אולם, במקרים נדירים, אנו נאלצים לפנות לטיפולים ניתוחיים מורכבים ומסובכים על מנת להחזיר את המטופל לדרגת כאב נסבלת ולאיכות חיים טובה.